טוב, אז המושב הזה יהיה באמת יותר אידיאולוגי על רקע יום העובדים, העובדות הבינלאומי, וככה אנחנו נעסוק במורשת הפוליטית של אילן וברלוונטיות שלה לימינו אנו. ואני רוצה שאנחנו נתחיל איתך, רוני, ברשותך. כולם אתם מסודרים, מים והכל. אני רוצה שנתחיל איתך, רוני. אילן היה חניך בשומר הצעיר והיה, תנועה הייתה מאוד קרובה לליבו לאורך כל חייו. ואני רציתי לשאול אותך באיזה אופן את חושבת מצד אחד שאילן המשיך את המורשת של השומר הצעיר, ומצד שני באיזה אופן השומר הצעיר ממשיך היום את המורשת של אילן. במשפט אחד, תנועת הבוגרים, אנחנו בוגרים ובוגרות תנועת הנוער של השומר הצעיר, כמו אילן, שבחרנו, בוחרים בחיינו הבוגרים לחיות בקיבוצים שיתופיים, משימתיים, ולעשות עשייה חינוכית וחברתית, שמגשימה את הקריאה הרלוונטית והעכשווית שלנו לערכי התנועה. אני אגיד על אילן, ככה אפתח את דבריי בלהגיד שתנועה שחורטת על דגלה ציונות, סוציאליזם ואחוות עמים, היא מאוד מתקשה למצוא דמויות מופת פוליטיות שיודעות לדבר מורכבות, שיודעות לדבר תוכן ועמוד שדרה, שהן לא חד-מימדיות, ועבורנו אילן הוא נכס במובן שהוא באמת דמות ומופת. אני כחניכה בתנועה כל חיי הייתי רגילה שדמות פוליטית היא דמות שמשתפים איתה פעולה לאינטרס כשצריך, וזה בסדר וזה לגיטימי וזה נחוץ, אבל לא שבאמת זה דמות שהיא מנהיגותית, שיש לי מה ללמוד ממנה. ובהיכרות שלי עם אילן אני גיליתי שדמות פוליטית, הנהגה פוליטית, היא יכולה להיות מנהיגות אמיתית שמדברת את רחשי ליבי ורחשי ליבם של רבים, שבאמת משתמשת בכוח הפוליטי באופן שהוא לא ציני, לעשות עבור החברה הישראלית, ובאופן שהוא לא סקטוריאלי. ולשאלתך, אני חושבת שאת זה אילן למד בשומר הצעיר, להיות שמאלני, אבל לא להיות סקטוריאלי. הסיפור הזה של להיות שמאל זה להיות סוציאליסט, ולהיות סוציאליסט זה להיות אוהב אדם ואישה, גם במובן הכי פשוט של איך אני מתנהג לאנשים ולנשים, וגם במאבק שלי עבור כל המגזרים וכל הציבורים, ולהיות סוציאליסט זה להיות שוחר שלום. אז אני חושבת שאלה הערכים של השומר הצעיר שאילן לקח והגשים בעשייה הציבורית והפוליטית שלו, ועבורנו הוא דמות מנהיגות ודמות מופת לאיך אפשר לקחת את הערכים התנועתיים ולהגשים אותם הלכה למעשה. אני מניחה שרבים יודעים שאילן היה חניך בקן השומר הצעיר באשדוד, והוא לא קיבל סמל בוגרים, סיפור ידוע, מוכר לשמצה. ואנחנו בוועידה של השומר הצעיר נתנו לו את סמל הבוגרים, באמת כאות לזה שמבטא עבורנו מה זה הגשמה. אז זה אילן בשבילנו. אני אגיד משהו על איפה זה פוגש אותנו היום, דווקא בתקופה הפוליטית הזו, דווקא במחאה, שמצד אחד היא מעלה באמת עשייה וכל זעקה והזדמנות מאוד מאוד גדולה לנו כתנועת נוער שחורטת על דגלה שאנחנו תנועה שמאל, ציונית, סוציאליסטית, ומצד שני אנחנו במחאה נמצאים כתנועה בכל הכוח עם הקהילות שלנו, עם החניכים שלנו, אנחנו, ויחד עם זאת כל הזמן מחזיקים את המורכבות. כל הזמן מחזיקים את המורכבות של אנחנו במחאה בסוף נאבקים בהפכה המשטרית, ויחד עם זאת דואגים מאוד מאוד מה קורה בתוך החברה הציבורית, בתוך החברה הישראלית, בין הציבורים השונים, בין האנשים, וזה לפעמים מרגיש כמתח, לפעמים זה מרגיש כסתירה.
גם אצלנו בתוך התנועה זה תמיד דיונים פנימיים, למה בזמן הזה אנחנו גם מוחים וגם הולכים לשיחות עם בני עקיבא. גם מוחים וגם מדברים על לחוקק את חוק השוויון ולא רק נגד חוקי ההפיכה. ואני אומרת לחבר'ה שלי, תנועה שהיא גם ציונית וגם סוציאליסטית וגם מאמינה בשלום, היא תמיד תגיד אמירה מורכבת. היא אף פעם לא תגיד אמירה פשוטה וחד מימדית, גם אם זה הדבר הכי פוליטי לעשות, זה לא אנחנו. וזה אילן בשבילי, זה אני לוקחת מאילן. תודה. תודה רוני. דוד, אני רוצה לעבור אליך. מכל האנשים שנמצאים פה בפאנל, אני חושב שהקשר שלך עם אילן אולי הוא הכי פחות טריוויאלי, ואני אשמח אם תספר א', איך הכרתם ומה חיבר ביניכם, ועל הפעילות שלכם שככה, גם על הפעילות שעשיתם ביחד וגם על הדרך שלך עכשיו. אילן, הכרתי במאבק הנכים, כבן להורים נכים. באחת ההפגנות אילן הגיע אליי מאחורה, עם רגל אחת ממש מתפקדת ורגל אחת פחות, הוא ככה קם מהקולנועית, מסתכל עליי, בא אליי מאחורה ומחבק אותי ואומר לי, אתה רוצה אני אגיד לך את כל התורה על רגל אחת? מסתכל עליו כזה ואומר לו, אני לא ידעתי מי זה, לא הכרתי אותו, לא ידעתי מי זה והסבא החמוד הזה עם הזקן ככה שבא אליי מאחורה. ואז הוא נושא לו, אוקיי, תגיד, הוא עושה לי, ואהבת לרעך כמוך. זה ממש כל התורה על רגל אחת, ובאותה תקופה שהפגנתי ככה במאבק הנכים, כבן לאמא ואבא נכים, כמה ימים אחרי התקשר אליי נמרוד שהיה היועץ שלו אז בזמנו, ואילן הזמין אותי לפגישה, ובפגישה ממש נשוויתי בקסמיו של אילן שהיה מנץ' והיה לפני הכל הפה שלו ופיו וליבו היו שווים, ו הרגשתי בן אדם שבאמת אכפת לו, ובן אדם שכל כולו למען עשייה. כל יום שישי הוא היה שולח לי הודעה עם לב ופלפל חריף. אז רשמתי לו סימן שאלה, כאילו מה זה אומר? אז הוא עושה אוהב בחריפות. הוא היה שולח לי לב ופלפל חריף. כל יום שישי הוא לא היה שולח, הוא היה שולח לי את הלב ואת הפלפל חריף הזה. והיינו מדברים מעת לעת. והפעם אחת ש... ממש, זה היה ביום שאבא שלי נפטר, אני רשמתי לאילן, הוא היה בכנסת, אילן אבא שלי נפטר, אבל לא האמנתי באמת שהוא יגיע, כי הוא בכנסת, והוא עם כל העשייה וכל הדברים, פתאום באמצע הלוויה, אני ככה מספיד את אבא שלי והכל, אילן גילון נכנס עם הקולנועית, וזה כל כך ריגש אותי לראות שהוא עזב את כל הדברים בשביל להגיע ולחלוק כבוד. אמרתי באופן ספונטני, אני מזמין את אילן להספיד את אבא שלי, ואילן לא הכיר את אבא שלי ושם דיבר, וכל הקהל בכה. היו בקהל דתיים, היו בקהל חילונים, היו בקהל ימנים. וזה היה מרגש, כי אילן היה מבחינתי שתמיד איחד וחיבר עוד אנשים דווקא ששונים, וששונים ממנו, ומצא באמת מחנה משותף, ובאמת, אומרים שלפעמים מדברים על האנושות, אבל אילן דיבר באנושיות ודיבר ללב כל אדם ואדם, ובגלל זה הוא היה כל כך, מבחינתי, הקשר בינינו היה קשר שהוא באמת לא טריוויאלי, אבל הוא היה קשר שבאמת מיוחד מבחינתי, וכל העשייה החברתית שאני עושה כיום עם בני נוער, שאני מרצה נגד אלימות, נגד גזענות, מהמקום שהגעתי, ובהפגנות שאני נלחם ונאבק, הוא מבחינתי אחד ממורי הדרך הגדולים ביותר שזכיתי להכיר בחיים. תודה. תומר, אתה כנראה, כמו שהזכרתי גם מקודם, אחד האנשים שהיו הכי קרובים לאילן, גם פוליטית כיועץ פרלמנטרי, וכאדם ששותף לדרך הפוליטית של אילן, אבל גם אישית, וכמו שיהודית גם אמרה מקודם, כנראה גם משפחתית, כחלק מהאנשים ככה שנכנסו הביתה והתשתש הגבול בין המשפחה, בין המשפחתי לפוליטי. וחלק מהתפיסה הפוליטית של אילן היה באמת להכשיר בעצם דור המשך, מה שנקרא והתפתח לימים כאדומים, שחלק פה יושבים עם חולצות של הקבוצה הזאת.
ובתור מישהו אולי הנציג הכי בולט של התנועה הזאת, אני רוצה לשאול אותך איך לדעתך ממשיכים את הדרך שלו מכאן. אז אני רוצה להגיד קודם כל שאם יש עוד סיבה חוץ מהגגוע האישי והאהבה שיש לי לאילן, אני לא רוצה להגיד אתה כי עדיין קיימת, זה כי אני לא יודע, והייתי שמח לשאול את אילן מה דעתו. ואולי גם להתווכח איתו עליה, כי היינו עושים את זה הרבה. אני אגיד אבל כמה מושכלות יסוד בעיניי, שהם הבסיס וגם אולי מה המצפן. אני חושב שהמקום הכי חשוב במיוחד של אילן בפוליטיקה, ואני חושב שבגלל זה הרבה אנשים צעירים ובכלל התגודדו סביבו, והרבה מהם גם נמצאים כאן, זה שאילן שילב באמת בין אנושיות ומשהו שהוא לא פוליטי לבין תפיסה פוליטית מזוקקת, מעמיקה, יסודית, שהיא די נהדרת מהשיח. כשבחרנו לארגן את האירוע הזה, הבחירה בבית הזה שחושבים בו לא הייתה מקרית. אילן, הוא היה שמאלני, אבל הוא קודם כל היה סוציאליסט. הוא תמיד היה אומר, את תפיסתי המדינית אני יונק בתפיסתי החברתית. ואם יש דבר שחסר בשמאל וחסר במחאה וחסר בכלל, זה בדיוק הדבר הזה. זה קודם כל להשמיע את הקול הזה, האדום, הסוציאליסטי, אני לא אגיד חברתי כי זו הייתה מילה שמועה לילה, להשמיע את הקול הזה, להילחם למענו, לחנך עבורו, כמובן השומר הצעיר עושים את זה, אבל גם לחנך עבורו פוליטית, אחד הדברים שהשקענו בו ואילן השקיע בו ולימד אותנו לעשות, עושה את זה בדור הצעיר שמה פעם, אנחנו עושים את זה בנועם ארץ, באדומים, בצעירי מרץ, זה לעשות את זה, את החינוך הפוליטי, פשוט לייצר עוד ועוד, כמו בקאט, לייצר עוד ועוד אנשים שמאמינים בדרך, ואז הם משכפלים את זה הלאה. עבודה פוליטית, סיזיפית, קטנה, לא רוצה להגיד אפורה, היא לא אפורה, אבל מאחד לאחד, כדי להפיץ את הבשורה, ולייצר לך עוד ועוד ועוד נושאי בשורה, שמאמינים בדבר הזה, בשמאל שהוא סוציאליסטי. ואני חושב שזה אולי הדבר הכי חשוב, to agitate, לעשות את הפעולה הזאת עוד ועוד ועוד ועוד, ולא להתייאש מזה, כי כמו בסיפור שקסם סיפרה על הצעת החוק, ואולי גם כמו בתיאוריה המרקסית, אתה אף לא יודע מתי מגיעה המסה הקריטית, מתי מגיע הרגע שפתאום הדברים משתנים. ואני חושב שהיום החשיבות של כל אחד פה, אתה, אני מצאת פה נעמה, אני מצאת פה חברי כנסת של מרץ לשעבר, מוסי ומיכל וזהבה, וכל מישהו פה שיש לו איזושהי במה ציבורית, גבי, יאיר, הוא יצא לדעתי, אבל כן, גם פה, נכון? וכל מי שכאן, שיש לו איזושהי במה ציבורית, זה פשוט לעשות את הדבר הזה, להפיץ את המסרים האלה, להיות הקול הסוציאליסטי שחסר במחאה, כי כשאנחנו מדברים על יום השוויון ביום חמישי, אז זה מצטמצם לדיון על שוויון בנטל, אבל יום השוויון זה הדבר הזה, זה הבית הזה כאן, זה קודם כל השוויון הזה. ואני לא אומר את זה כדי לבקר, אני תומך במחאה ופעל כמו נראה לי כולנו, אבל הקול הזה, הזרם הזה, האדום, הוא מה שחסר לדעתי, אני חושב שגם לדעת אילן, לשמאל, למדינה, ואולי אחת הסיבות שאנחנו בדרך כלל לא מצליחים להיות בשלטון. אז אני חושב שלשאלה איך, אין לי את כל התשובות, אבל צריך את הדבר הזה, כי זה נכון, אני חושב שזה גם חכם, אבל בעיקר כי זה נכון, כי זה גם מה שאילן לימד אותה, שקודם כל צריך את מה שנכון. אז מקווה שעניתי לך, תודה. תודה, תומר. בהמשך לדברים, פרופסור דני גוטווין, כהיסטוריון, כמורה שלי, אני אשמח, אני חושב גם יש פה עוד כמה סטודנטים שלך בדימוס ובפועל בחדר, אני אשמח אם תוכל להתייחס באמת למקום, גם למקום של אילן בפוליטיקה הסוציאליסטית בישראל, בראי מבט ההיסטורי יותר, אבל גם אני אקח את זה לשיח העכשווי של מה בעצם הרלוונטיות של התפיסה הפוליטית הזאת, של התיאוריה הפוליטית בעצם של אילן למציאות הנוכחית, ואיך היא האם היא רלוונטית, ואם כן, אז איך היא רלוונטית. זה הרבה, אז כן. תראה, תרשו לי להיות פחות חגיגי. תראו, צריך להגיד שהתנועה שאילן פעל בה דחתה את דרכו. תראו, אנחנו נמצאים באירוע חגיגי ומעלים את דמותו של האדם. אני הכרתי את אילן הרבה יותר מן הצד הפוליטי, זאת אומרת, הביוגרפיות שלנו היו דומות, וגם בדיעבד מסתבר שקווי החשיבה
ואיכשהו נוצר החיבור, למרות שאני אף פעם לא הייתי חבר מרץ, בעבורנו היינו חברי מפ"ם, הוא תמיד אמר לי, זה שאתה במפלגת העבודה ממש לא מפריע, הרעיונות, שם אנחנו משתווים. צריך להגיד שתנועת העבודה, אני מדבר על תנועת העבודה, כי מה שאני אומר על מרץ נכון גם על גם מפלגת העבודה, אין שום הבדל. היא דחתה את הדרך, כשאני חושב שמפלגת העבודה דחתה את אמיר פרץ ודומיו, מרץ דחתה את דרכו של אילן. ואני חושב שאם רוצים להתחיל לדבר מהמקום שהוא רלוונטי, צריך להתחיל מהדחייה הזאת. משום שלא תהיה דחייה לתנועת העבודה, עד שלא תתגברו על הדחייה. ואילן שם על השולחן, צורה הברורה ביותר, את הניגוד הבלתי נתפס והבלתי מתקבל והממאיר שבין האידיאולוגיה של השמאל לסוציולוגיה שלו. שמאל שמדבר על ערכים, כן, של שוויון, הומניזם, whatever, ובעצם מדבר באופן מאוד מאוד חלקי לקבוצה הולכת ומצטמקת של הבורגנות הישראלית. ומשום שהיא כל כך עסוקה בלחזר אחרי הבורגנות הישראלית, היא דוחה את הרעיונות שלו כדי שלא להרגיז אף אחד. עכשיו צריך להגיד, זאת הייתה הפוליטיקה של אילן. אילן נלחם כנגד כל הסיכויים כדי קודם כל לארגן את המחנה שלו. ואם יש משמעות למה שאילן עשה, ואם, אני יודע שזה לא ככה גיגי לומר את זה, כי היה יותר יפה לספר אנקדוטות על ריבות, וגם לי יש. אז לא חשדנו בך שתהיה סנטימנטלי. לא, אני יכול לספר על אחריך. הוא היה די מזועזע מהתגובה שאמרתי לו על ענייני ריבות. אני חושב שזו הייתה המחלוקת העיקרית שהייתה בינינו. מכל מקום, צריך להגיד, תראו, מה זה, תנועת העבודה קרסה ובעצם מאבדת את מקומה, משום שהיא באופן סיסטמי דחתה את אילן, היא לא בחרה בו. בואו נגיד, האיש התמודד, האיש רצה, ונזכיר את שמו של רן כהן, שקדם, לא רצו אותם. ולא רצו אותם מתוך עיוורון מעמדי. הם קלקלו את המסיבה. הם לא אפשרו למרץ, הם לא אפשרו למפלגת העבודה להיות מפלגה של בתי קפה של תל אביב. כי הוא בא ודחף לפנים את הפריפריה. והוא בא ודחף לפנים את אשדוד. והוא בא ודחף לפנים את הנכים, והוא בא ודחף לפנים את כל מה שלא אסתטי, לא נעים, מה שמפר את השלווה הנינוחה של ישראל המסודרת, שבחרה בשמאל. אז אם רוצים להתחיל לדבר על אילן, ואם רוצים לדבר מה למדנו ומה נלמד ומה הפקנו באופן היסטורי ובאופן לא היסטורי וכל זה, קודם כל את הדבר הזה, האיש נאבק כדי להמיר את השמאל הישראלי, להוליך אותו מהדרך הניאו-ליברלית, מה שקרוי היום בעולם שעוסק בתיאוריה פוליטית, השמאל, הניאו-ליברליזם הפרוגרסיבי, שזה מהותו של השמאל הישראלי, להוביל אותו ממקום כזה למקום שהוא מדבר עם קבוצות אחרות. וכשהוא מדבר עם קבוצות אחרות, הוא צריך לדבר איתם ממקום שווה, ומקום שווה אומר צדק חלוקתי. כי אפשר לדבר ממקום שווה כשהכל לא שווה. ולכן, אילן לא מצא חן במרחב הפוליטי שאנחנו היינו בו, ושכמוהו לא מעטים, גם בין היושבים כאן, נאבקים לשנות. אז בואו נגיד ככה, המאבק של אילן היה קודם כל על דמותו של השמאל. אפשר לדבר הרבה מאוד על מה הוא אמר על הכיבוש, ומה הוא אמר על צדק לנכים, ומה הוא אמר, הכל זה דברים חשובים, הוא ניהל קרבות, אבל קודם כל הוא ניהל את הקרב על נפשו של השמאל. ובקרב הזה הוא הפסיד. במובן הפוליטי, לא במובן הרעיוני, כי הוא משאיר אחריו, אני חושב, מורשת מפוארת ואנשים שיודעים להמשיך ונקווה שימשיכו וכדומה. אבל בלי שנכיר בעובדה הזאת, זה זכרו של אילן. אילן זה הניסיון לשכנע את השמאל הישראלי שהוא לא יכול לשבת ולתמוך בהפרטה, כי זה נוח לו לשלוח את הילדים שלו לבתי הספר שהוא מסוגל לממן אותם בהכנסותיו הטובות, ואחר כך צקצק בלשון
להגיד שזה לא בסדר, שאין, כן, אין שוויון וזה ככה. וצריך להגיד, זה מה שעשינו. זה אילן נלחם נגד זה, ותראו, המורשת שלו זה המלחמה הזאת. המורשת שלו, אם רוצים להגיד מה זה אילן גילון, אילן גילון זה שמאל אחר. זה לא השמאל שיש. זה מאבק בשמאל שיש, זה מאבק לטטא את השמאל שיש. אני אגיד זה בצורה חריפה. עכשיו השאלה אם אנחנו מוכנים לגודל השעה. משום ש תראו, שתי מפלגות שפעם היו להם, אני יודע, בסוד 50 מנדטים, מגרדות היום ביום טוב ביחד, בסקרים אוהדים, את החמישה, אז זה בדיוק משום שלא הקשיבו לאילן. עכשיו, זה לא דטרמיניסטי, אפשר לשנות. בשביל לשנות, צריך לבצע מהלך עמוק של חריש פנימי, ולדעתי, את זה ספק אם אנחנו עדיין מוכנים. אבל זה, אתה שואל במבט היסטורי, יעני, זה אמור להיות התפקיד שלי כאן, אז אני אומר לך, מאוד מאוד לא היסטורי, מאוד מאוד פוליטי, מאוד מאוד עכשווי. כל עוד השמאל יהיה מנוכר במהותו לחברה הישראלית, למרבית רבדיה, וימלמל, ממש כשהם, ואני אגיד לסיום, שום שאני רואה את המבט הנוזף שלך. לא נוזף. לא שוטר הזמן. לא יודע אם יש לי את המסוגלות למבט נוזף, אבל תראו, רוצים ללמוד? בואו נתחיל ללמוד. בואו נתחיל ללמוד עם ברני סנדרס. שאילן אולי היה הדבר הכי קרוב אליו כאן. אל אדם שבלי להתבייש הלך ואמר, חברים יקרים, יש ככה וככה סוגיות של שוויון חלוקתי א', ב', ג', ד', ז'. מדברים על זה מבוקר עד לילה. והוא יצר תנועה, אלכסנדריה אוקסיו קורטז זכרים, שידעה להמליך את ביידן. כי היא הבינה שביידן מחובר לאיגודים המקצועיים. והוא יביא את אותם אנשים שהקלינטוניזם דחה. תנועת העבודה הישראלית היא קלינטונית. ועד שלא נדע למרק את עצמנו מהקלינטוניזם הזה, ולאמץ איזה סוג של סנדרס, לייק משהו, אז אילן היה סנדרס. אז אפשר להתחיל את המסע גם אחרי הקלנועית שלו. דני, אני תודה רבה. אני כן הייתי רוצה לשאול, בהקשר של המחאה הנוכחית, שמאופיינת בהתנגדות להפיכה המשטרית, איך בעצם מביאים את האלמנטים שאתה מדבר עליהם כאן, ואיך לדעתך צריך לתרגם את זה כרגע למציאות הנוכחית, להכניס את המרכיבים האלה? זאת אומרת, איך זה נראה? אני קודם כל יכול להמליץ על מאמר מצוין שהתפרסם היום בארץ. זאת אומרת, מאמר שאני נוטה להסכים עם אני נוטה להסכים עם כל מה שכתוב שם. אז תראו, תחפשי בגוגל, תמצאי, אני אגיד, לא, דני גוטמן, תמצאי, מה את חושבת? על מה אני מתכוון שזה מאמר שאי אפשר, שאמת מוחלטת? הייתי אומר את זה על מישהו אחר. עכשיו, תראו, אני אגיד זה עכשיו בצורה, את רוצה להסתכל, תראו, אני עכשיו בדיוק גמרתי לתרגם מחדש את המניפסט הקומוניסטי לעברית. ולעברית עכשווית, שאפשר לקרוא אותו, להבין, גם אפשר לקרוא, להבין, אפילו ליהנות. ועכשיו אני כותב את המבוא. כותב מבוא היסטורי שמתאר מה קרה בשלוש השנים שקדמו לכתיבת המניפסט. עכשיו, תראו, מה שמרקס הסביר כל הזמן, הוא אומר, יש מהפכה בורגנית, יש מהפכה פרולטרית. לא נלאה אתכם בהבדלים ביניהם. תראו, המחאה הזאת היא מחאה בורגנית. זאת מחאה של מעמד הביניים הישראלי שבא להגן על אורח חייו. הוא מבין, הוא לא רוצה הדתה, והוא לא רוצה
את העניין הזה של כיבוש והרבה דברים. וזה מעמד של מעמד ביניים. ועכשיו השאלה הכללית היא מה הסוציאליסטים עושים במקום שמנוהלת מהפכה שהיא לא שלהם, כי תראו, במונחים היסטוריים זה בערך, אפשר לקרוא למה שקורה לזה המהפכות אביב העמים, די דומה מה שקורה כאן, שהרחובות פלאים. עכשיו, הסיפור הוא מאוד פשוט, ובשביל זה צריך לזקק. ומאחר ונתי, אז אני עכשיו אקח 3 דקות לזקק את העניין. תראו, המטרה של מה שקוראים הרפורמה המהפכה המשטרית, זה לבטל את שוויון הזכויות האזרחי בישראל. כל הסיפור של בית המשפט ופסקת ההתגברות, כל הדברים האלה, יש להם מטרה אחת. המטרה היא לבטל דה פקטו ודה יורה את שוויון הזכויות האזרחי בישראל ולבנות את ישראל כמדינה שמורכבת מסדרה שלמה של קבוצות שונות שיש להם מעמד אזרחי שונה. אני קיניתי את שוב, אני משווק את עצמי, אבל זה לתועל את הציבור. אני קניתי את המשטר הזה סקטוקרטיה. זאת אומרת שרמת הזכויות שלך נגזרת מההשתייכות הסקטוריאלית שלך. עכשיו, מה הרעיון של הסקטוקרטיה? בואו נתחיל, החרדים. הסיפור שכל העסק הזה נתקע על עניין הגיוס, תראו, אפשר עד מחר לדבר גיוס, לא גיוס, גיוס, לא גיוס. הגיוס פירושו הפרת השוויון האזרחי. זאת אומרת, אי הגיוס. זה שאתה לוקח קבוצה שלמה ופותר אותה מגיוס, אתה בעצם אומר, יש פה קבוצות עם מערך זכויות נבדל. ומה שהם רוצים, המאבק עכשיו על פסקת ההתגברות, הוא שבית המשפט, כי זה המקום שבו הכל מתכנס, שבית המשפט לא יפסול חקיקה שתאפשר את פירוק השוויון החברתי, את שוויון המשפטי בישראל. ומדובר פה על יצירה של היררכיה יורדת של אזרחויות, אזרחות העל החרדית, אזרחות של מעמד הביניים הישראלי, תת אזרחות, שמאלנים, גייז, כל הקבוצות שאינן בדיוק נענות לסדר יום הדתי, מתחתיו קבוצה נוספת של ערביי ישראל שכבר היום מופלט באופן חוקי על ידי חוק הלאום, שאף אחד לא יהיה חוק הלאום, זה לא דגלים ולא שום דבר, זה חוק יסוד שמפלה, נותן הרשאה לאפליה משמעותית של ערבי ישראל, באופן שאי אפשר לתקוף אותו בבית המשפט, כי זה חוק יסוד. והדבר האחרון שאמור להיות זה המהפכה המשטרית אמורה על ידי יצירת ההיררכיה או מפל החוקים, אמורה ליצור גם מעמד חוקי נבדל לפלסטינים בשטחים, ואז אפשר יהיה להגיד, מה אתה מדבר אפרטהייד, לא אפרטהייד? בכל כל יש לך פה מדינה עם ריבוי מצבי זכויות, ובתוך ריבוי מצבי הזכויות האלה, אז יש עוד קבוצה שיש לה פחות, כן? עכשיו, למה הגענו למצב הזה? ההתפתחות של הסקטוקרטיה היא התפתחות של אולי אחת ההברקות הגדולות ביותר של הימין הישראלי. כי צריך להגיד, כשם שהשמאל הישראלי ידע לדחות את אילן ולא גילה את חוכמתו הרבה בזה, הימין הישראלי הוא הימין חכם. ומה שהימין הישראלי הצליח ליצור, הוא הצליח לפרק את מדינת הרווחה מצד אחד, ומצד שני לברוא לסדרה שלמה של מנגנוני פיצוי, שאיתה הוא מנהל דיאלוג עם הקבוצות החלשות. התנחלויות זה דיור בזול למי שלא יכול לקנות. ש"ס זה אפשרות של חינוך למי שלא מסוגל לממן. עכשיו תשימו לב מה קרה היום בבוקר, בבוקרו של ה-1 במאי. הממשלה יוצאת בבליץ. של חקיקה חברתית שמכוונת לשכבות הנמוכות. אפשר לעשות המון ביקורת, להגיד כך אחרת. אותי, יש לכם סדרה שלמה של החל מהורדת, כן, הקטנת יוקר המחיה, כל מערכת החינוך. שימו לב, מה הרעיון? הרעיון הוא לתפוס את המעמדות הנמוכים, לקשור אותם אל הימין, משום שהשמאל מתנכר. אני לא רוצה לדבר על הזוועה שהייתה ממשלת השינוי. ממשלה תצ'ריסטית במובן אכזרי ביותר שאפשר לעלות על הדעת. אז עכשיו, מה שיש לנו, שאנחנו מקבלים ריקושט מהשכבות שאנחנו בועטים בהן. מה בדיוק חשבו? שהמהלך הראשון של הממשלה היה לבטל את החל"ת. מי זה פגע? אז מה חשבו שאנשים... תשימו לב את נתניהו, ארכי קמפיינר.
על מה הוא הולך? על חינוך 0-3, על הקפאת ארנונה, על הקפאת מים, על הקפאת חשמל. ומה אנחנו מספרים? שאנחנו נאורים. אז מה שקורה הוא שאנחנו יצרנו, השמאל הישראלי מזוהה עם נאו-ליברליזם אכזרי. אגב, זה בדיוק מה שאילן לחם נגדו. הימין הישראלי מזוהה עם נאו-ליברליזם פלוס מנגנוני פיצוי, שעכשיו, אם בעבר אותם מנגנוני פיצוי יתחככו בחוק, כי זה כן בסדר לא לגייס, לא בסדר לא לגייס, עכשיו הם רוצים לשנות את החוק שזה יהיה בסדר. לכן המחאה לא תוכל לנצח בלי שהיא תגייס לצידה את אנשי הליכוד, את הביביסטים. אם יש למטרה, למחאה הזאת מטרה פוליטית, זה גיוס הימין הביביסטי לשורות השמאל. זה נשמע מופרך, אבל זה הדרך היחידה. אתם יודעים מה? אילן באשדוד, משום שהוא בא מאשדוד, הוא לא פחד מהדבר הזה. הוא ידע איך עושים אותו. הוא ידע שאפשר לדבר. ואני חושב שזה בעצם המורשת, זה, אם אתה רוצה, זה המורשת שאילן, וזה פוגש אותנו עכשיו כציווי פוליטי. בלי זה, המחאה תקרוס אל עצמה. משום שהמחאה מצטה את הגיוס שלה בימין של מעמדות הביניים. יש לימין 20% באשכולות 8-10. ה-20% האלה עברו כבר לצד המחאה. והם מה שיוצרים את התמונה, הבורגנות הימנית עברה למחאה. אם נדבר מרקסיסט. ומה שיוצר לנו את התמונה שהימין מתמוטט, זה ה-20% האלה של הבורגנות הימנית שעברה למחאה. לא נגענו ב-4-7. ואת זה אילן ידע. סירונים 4-7. סירונים 4-7, כן. וזה אגב, זה הפרויקט חייו של אילן. 4-7. תודה רבה. תודה. תודה רבה, אנחנו... לא הגיע הזמן שאתה מצטרף וקצת תעשה משהו בעניין. יש פה כמה אנשים יותר מוצלחים. אנחנו כבר נפתח לשאלות הקהל. אני לפני זה רוצה להזמין את בן חושן, יושב ראש צעירי מרץ. אני אהיה יותר קצר מדני. קצת קשה לדבר אחרי נאום כזה. אני אגיד על אילן, שאני ממש ממש הרצתי אותו בערך מאז שחיי התחילו באמת, שזה בכיתה ז' שהצטרפתי לנוער מרץ. ואני זוכר שנבחרתי לראשונה להנהגת נוער מרץ בערך בגיל 15, ביום השני של סמינר, פתאום קיבלתי שיחת טלפון מספר לא מזוהה, ואז עניתי. ואז שמעתי את אילן אומר לי, ברכות, תפקידך, ועניתי כאילו, מה? מה אתה מת, כאילו, לא ידעתי איפה לקבור את עצמי, כאילו, התרגשתי בטירוף, והסמקתי, וזה שבועות דיברתי על זה עם כל החברים שלי. בערך כשכבר נכנסתי את השבוע שנוער מרץ, המשכתי איתו את הסידור הזה, שכל פעם משלוח את מספרי הטלפון של חברי ההנהגה הנכנסים, והיה לו תמיד מאוד מאוד חשוב לדבר עם כל אחד כזה כשהוא נכנס, לברך אותו ולשמור איתו על קשר. כי אילן תמיד תפס את עצמו עד יומו האחרון כמחנך, וכבן אדם שיש לו אחריות להצמיח דור חדש של מנהיגות, כדי לשנות ולהשפיע על איך שהשמאל הישראלי ייראה לדורות. אני מאוד מתגעגע אליו, ומאז השנה האחרונה, שהתחיל מאז מותו, אני חושב עליו רבות ומנסה לחשוב איך הוא היה רואה את מה שקורה היום, איך הוא היה רואה את הנפילה של מרץ, איך הוא היה רואה את המחאה שמתחוללת כרגע והתנועה האזרחית הענקית שמתרחשת פה.
ואם אנחנו רוצים להמשיך את דרכו ואת תבונתו, אני חושב שאנחנו צריכים להבין שיש לנו פה הזדמנות היסטורית. המחנה שלנו, שהיום הוא מתרחב ומצטמצם ועובר תהליכי שינוי עמוקים, יכול לעשות תיקון היסטורי. היום יצא סקר שהראה ש-76% מהציבור הישראלי חושב שצריך להשקיע יותר בשירותים חברתיים, גם אם מדובר בדבר שידרוש העלאת מיסים. בשבועות האחרונים דיברתי עם כל מיני חברים שלי במחאה ושותפים מארגונים אחרים, והעליתי את העניין הזה שצריך לבוא ולהכניס גם את הנושא הזה, לדבר על הבעיות היומיומיות, החברתיות-כלכליות של אנשים שנמצאים פה, כדי לפרוץ את הגבולות, כי אנחנו רואים שאנחנו מצליחים לפרוץ את הגבולות. אנחנו רואים שיש ציבור שעובר אלינו. יש ליכודניקים שעוברים למרחבים אחרים, לכחול לבן, יש עתיד, שמשתכנעים בזכות המחאה. ויש לנו פה עוד נושא חדש, הוא קונצנזוסיאלי. וישר אומרים, לא, לא, אולי זה יפחיד חלק, מה הייטקיסטים יגידו, מה זה יגידו. לא צריך לפחד. לא צריך לדאוג מזה. הגיע הזמן שאנחנו כמחאה נבוא ונרים את הדגל החברתי, למרות שאילן לא אהב את המילה חברתי, שמדבר על צרכים היומיומיים של אנשים, כדי להפוך את הדבר הזה לא רק למהלך של בלימה, למהלך של שינוי החברה. אני חושב שזה מה שאילן היה רוצה לראות שיקרה, ואני חושב שהוא גם היה פשוט עושה את זה בעצמו אם הוא היה פה איתנו, ואני מקווה שנצליח לעשות זאת. תודה רבה. טוב, אז אנחנו נפתח בקצרה עכשיו בעשר הדקות שנותרו לנו לשאלות קצת מהקהל. מי שרוצה לשאול פה את חברי הפאנל שלנו, אז אם יש שאלות, המיקרופון פה, אנחנו נוכל להעביר אותו. תודה. תודה. רק אם אפשר בקצרה, אולי ניתן קודם כל לדני להשיב על השאלה הראשונה. אוקיי, אז זה אני מפנה, כן. תודה, תודה רבה. זה כמו לאומיות, זה שאלה של הגדרה עצמית. אז פרופסור גודווין, המיקרופון הזה, אפשר לקחת אותו ממש עד אליך, המיקרופון האמצעי, אתה יכול להשתמש בו פשוט. אני
לא, קח אותו, אל תפחד. זה, כן, עד הסוף, זה בדיוק. תראה, אני אגיד לך, זה נורא פשוט. ראשית כל, לב העניין הוא להבין שהביביסטים לא הולכים שבי וקסם אחרי נתניהו. הם בוחרים בו מתוך שיקול רציונלי לחלוטין של האופציות הכלכליות חברתיות ששני צידי המפה הפוליטית מעמידים בפניהם. וברגע שנבין שזאת חשיבה רציונלית ולא התלהמות ולא הולכים שבי ולא נופלים ולא בבות ולא כל מסכת האשליות שהשמאל אוהב ספר לעצמו למה לא בוחרים בו, אלא שנבין שאנשים שצריכים לבחור בין מי שמציע להם באופן קונקרטי הורדה, למרות שהוא עסוק בהפרטות, אבל גם השמאל עסוק בהפרטות. אז כשעסוקים בהפרטות ובא מישהו ומציע לך 900 שקל לילד במעון, זה שיקול מאוד רציונלי. רגע, יצא גם יצא, אל תנחם את עצמך. רבותיי, זה בדיוק שורש העניין. מה אתם חושבים, שהציבור הישראלי מטומטם? לא, אז אני מציע, אז אתם יודעים, זה הכשל הבסיסי הראשוני של השמאל. הציבור הישראלי רציונלי, והוא תומך, הוא תומך בימין מתוך ברירה, לא שנאה, לא שנאה. רבותיי, תחשבו למה אנשים, אני לא אבטר פה, למה אנשים, למה בעשירונים הגבוהים חברים. לא שונאים, ולמה בעשירונים הנמוכים כן שונאים? למה השנאה יש לה, למה לשנאה יש איזה מדרג מעמדי? וברגע שנבין את זה, אני, לא, אני אומר פעם, רוצים ללכת על פוליטיקה רציונלית, רוצים להתחיל להבין לאנשים, אנשים שונאים כי יש להם סיבות. דני, ברשותך, שאני, סליחה, לא, אם אפשר רק לקצר. רק אני אגיד את זה בצורה מאוד פשוטה, אתה רוצה להתחיל? סבבה. אתה לך סט הצעות חוק, אחת, מאחר ומה שממאיר בישראל זה העברה הבינדורית, מס ירושה, מיסוי נדל"ן. רגע, לא. חברים, אני ברשותכם, אנחנו לא יכולים לפתוח את זה כדיון צד, יפעת. תקשיבי, זה לא יעזור לך. תקשיבי ותקשיבי טוב. דני, בתנאים אנחנו, רגע, תן לי לסיים. כן, רק ברשותך את הנקודה הזאת, ואז אנחנו צריך לבוא. בתנאים של ניאו-ליברליזם, לשמאל אין מה להציע, הימין מציע ש"ס, התנחלויות. כשאתה צריך לבדוק, כשאתה אימא בשלומי, שגומרת לעבוד בשש, ושואלת את הילדים מה הם יעשו מאחת עד שש, הימין נותן פתרון, אנחנו לא. בואו נתחיל מזה. תודה רבה. יש לנו זמן לעוד שאלה או שתיים, אם תשמרו על שאלות קצרות אז יהיה לנו זמן לשתיים. אז כן, בבקשה. אני חושב שאפשר פשוט לשאול, אני חושב ששומעים. אנחנו נסיים כמובן בשירת האינטרנציונל, ואפילו יש לנו סרטון בעניין. חבר, אני בסדר, אני חושב תומר ענה ואני מבקש, זה לא המקום לקריאות ביניים. שאלות נוספות? מישהו שרוצה לשאול? שאלות נוספות? מישהו שרוצה לשאול שאלה נוספת? אוקיי, אז אנחנו, קודם כל אני רוצה להגיד תודה רבה. תודה רבה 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 לכל חברי הפאנל, לכל מי שהשתתף היום בארגון של הכנס הזה, לבת אור שעמלה רבות, רכזת עשייה שלנו בהסתדרות, לתומר, כל מי שלקח פה חלק באירוע, כמובן משפחת גילון היקרה, בירון גילון.